מה זה? אוכל, מה זה? תגיד לי, מה אתה דפוק? אנחנו נוסעים פרסט עוד חצי שעה. אתה מתמלא לי בסנדוויצ'ים? בסדר, אני רעב, מה אני אעשה? אז תתאפק חצי שעה, יש מלא אוכל במטוס. למה שאני אתאפק? כי תתאפק, נאכל במטוס, יש לך פרסט. אני רעב עכשיו, עד שנעלה, עד שנטוס, חצי שעה, גיא, נו, בחייאת. לא, אני רעב. כי רק אלה מביזנס מתלהבים לאכול פה, ואני לא רוצה שיחשבו שאנחנו נוסעים ביזנס, תעשה לי טובה. מי שם לב לשטויות האלה? אנשים שמים לב, וגיא, זה הכי לא סטייל לאכול פה. בסדר. אתה אומר, גיא, תעשה לי טובה. תשאיר? אתה עושה לי בושות. אשכרה, תעשה לי בושות. מה קורה? חיים. Long time. מה העניינים? ביזנס, אה? לא, זה של חבר שלי, הוא פשוט לא רצה לאכול, לקחתי לו. אני ביזנס, אני פרסט, אתה יודע, עדיף כבר אקונומי. גיא, בוא תגיד שלום. חיים רומנו, מנכ"ל אלעל. היי גיא. גיא, עובד טוב שלי. מאוד. קח את האוכל שלך, מה? נחמד. אצלכם? מצוין, תשים לוועידה של דה מרקר. יפה, יפה. טוב, שמור על עצמך. רגע, רציתי כן. לדבר איתך. תגיד לי, מישהו אצלכם מוכר מניות אולי? אני לא חושב. בטוח? אני חושב שלא. אני יכול לבדוק לך, אבל לא נראה לי. תבדוק לי. מה יש לי פשוט איזה סטארט-אפ פה לתעופה, ואמרתי אני עושה את זה רק עם חיים. וואלה. אבל אם הם לא מוכרים אז אצלכם... תספר, נו, מה... אולי יש משהו? אתה לא לוקח לי את זה. לא. בטוח, חיים. ממש לא. מילה. לגמרי. תקשיב. אני אתן לך דוגמה מתחום אחר, תקשיב. זה הולך להפוך את זה. נגיד, קח את הקלרה, ואת הרסטי, את הרוזה. מה זה? ברים הכי מצליחים בתל אביב. וואלה. אוקיי? סתם. תחולה שלהם 200 איש. מכניסים שם 500 ועוד 500 עומדים בחוץ. למה? קודם כל הבחורות, נכון? יש לך בחורות, אתה עומד בתור, מתחככות איתך, עומדות, כולך מוקף בחורות, הכל טוב, אוקיי? 2 אלכוהול. אתה שותה אלכוהול, שותה, צ'ייסרים, בירות, גם תרצה להתלונן אתה לא יכול. ודבר אחרון, סלקציה. מה זה אומר? אתה נכנס, אתה מרגיש מאושר. מי שבחוץ מת להיכנס. אתה מבין? יוצר באז. כן, כמה אתה מכניס במטוס עכשיו? תלוי איזה. ג'מבו. 408. מכניס לך 1200 איש. בעמידה, מעשנים, כוסיות, פצצות. תקשיב לי, חיים. אנשים יטוסו סתם לתל אביב ולא חזור. סתם. ערב, נוסעים לתל אביב ולא חזור. יש לך חום. עזוב, נעשה את זה עם בריטיש. יאללה, נתראות. ביי גבר. תחשוב על זה, חיים.